שלום חברים, היום אנחנו הולכים להכין גבינה טבעונית מקשיו. אפשר כמובן להכין אותה גם משקדים שאנחנו משרים אותם ומקלפים את הקליפה. מה שיש בתוך השקדים והקשיו זה שומנים בריאים שמספקים לנו באמת ערכים תזונתיים מאוד מאוד טובים. אז מה שאני עשיתי להשרות ל-10 דקות, חצי שעה, חצי כוס קשיו. השריתי את זה במים חמים וכעת אני מסננת אותם. שופכת את המים, סימנתי את הקשיו בתוך המסננת פה, אנחנו נכניס את זה לבלנדר ואתם תראו כמה זה פשוט וקל. הגבינה שאנחנו הולכים להכין היום זה גבינה קשה. יש כמובן גם את הגבינה הרכה שאפשר למרוח אותה, גבינה פרביוטית, יש לי המון המון סוגי גבינות. היום אנחנו נתמקד בגבינה שדומה ומזכירה קצת את הגבינה הצפתית. מה שאנחנו צריכים זה את הבלנדר, אני משתמשת בנינג'ה, אנחנו מכניסים לכאן את הקשיו אחרי שהוא חושרה ומסונן. בדקתי אותו כמובן, כי לעתים בתוך הקשיו יש שם אורחים לא רצויים, אז צריך לפתוח אותם, תתפלאו. אוקיי, אנחנו לוקחים את הקשיו, שמים בבלנדר, ומה שאנחנו צריכים, אנחנו נוסיף עכשיו חצי כפית חומץ תפוחים, שהוא באמת מאוד מאוד תורם, יש לו המון המון יתרונות בריאותיים. אנחנו נוסיף לימון, חצי כפית לימון, אני אחצה אותו. כל אתם תראו ממש כמה זה פשוט וקל. אז אני צריכה חצי כפית לימון, אוקיי? יפה. אז יש לי כאן גם לימון. מלח, עדיף להשתמש כמובן במלח מליע. אני משתמשת בחצי כפית מלח ורוד. הוא עשיר במינרלים, זה מאבני סלע. וקסקס מים, הוספתי, ואפשר להוסיף כמובן שום או עשבי טיבול שאחר כך אפשר להוסיף אותם כשאנחנו מבשל את זה. אני מוסיפה כאן כפית אבקת שום. מה עוד? שתי כפות קורנפלור, כי אנחנו רוצים שהיא תהיה גבינה קשה. את הקורנפלור אין מה לדאוג, אם אני שמה אותו בתוך המעבד מזון לא ייווצרו גושים, אוקיי? אני שמה גם את הקורנפלור פה, שתי כפות. ואבקת שמרי בירה. אבקת שמרי בירה זה לא שמרים, לא להתבלבל. שמרים הם מתרבים בקיבה והם יכולים לגרום לכל מיני בעיות, לכן יש הרבה מאוד אנשים שאוכלים לחם מחמצת. שמרי בירה הם עשירים בוויטמינים, מינרלים במיוחד, בוויטמינים מקבוצת הוויטמין B, שתורמים מאוד מאוד לבריאות שלנו, ואנחנו צריכים להשתמש בשמרי בירה. אנחנו נוסיף לכאן את השמרים, אנחנו צריכים 4 כפות. אוקיי, אנחנו 4 כפות שמרי בירה. 1, 2, הם נותנים לזה גם טעם מאוד מוצלח, 3, 4 כפות שמרי בירה. נוסיף גם 3 כפות שמן קוקוס, יש לי שמן אחר שהוא כבר פתוח. פשוט חשבתי להכין לעצמי כעת ואמרתי למה שגם לא תיהנו אתם ותראו איך עושים את זה. אז 3 כפות שמן קוקוס, זה הכל. אני ארשום לכם כמובן את המתכון. זהו, מה שאנחנו צריכים זה לטחון את זה. זה הכוס של השייק בוקר שלי. ועכשיו אני טוחנת ונגבש את זה עד למרקם חלק. זה נהיה, זה הכל, מה שזה נהיה כעת זה נהיה ממש מרקם חלק, ומזה אנחנו מבשלים את הגבינה. עכשיו אני מעבירה את כל הדבר הטוב הזה, מעבירה אותו לתוך קלחת, נבשל את זה בערך 2 דקות. גם אם נותרו כמה חתיכות של קשיו שלא נמחו, זה בסדר, זה מוסיף לגבינה את הייחוד שלה. בכל מקרה זה נראה כך, זה ממש נוזל. אני אבשל את זה על הגז כשתי דקות תוך כדי ערבוב, ולאחר מכן אנחנו נעביר את זה לצינון. אנחנו אחרי שזה מתקרר אני אעביר את זה לכלי זכוכית. לכלי הזה גם יש מכסה, אני תכף אתם תראו את כל התהליך, ואנחנו שומרים אותו במקרר ואחר כך פורסים את זה. גבינה מאוד מאוד טעימה, אני הולכת לבשל את זה כעת על הגז. כמובן תוך כדי ערבוב. אתם רואים אותי גם מפה, זה בסדר. זה מתבשל על הגז, זה צריך לרתוח. אחרי הרתיחה אני מנמיכה את הגז ומבשלת לשתי דקות. זה בערך 4 דקות על הגז, כן? החימום, כי הוא עכשיו קר. אם אנחנו לא נערבב, ייווצרו גושים. אתם יודעים. כמו הדייסה שהיינו מכינים פעם לתינוקות שלה. זו גבינה שהיא למעשה מבושלת. אנחנו יכולים להעשיר אותה
תמיד חשוב להעשיר בדברים יותר בריאים שיתרמו לבריאות שלנו. יש את הפרוביוטיקה שנמצאת בתוך קפסולה. אחרי שאני מסיימת וזה קצת מתקרר, אני אפתח את הכמוסה הזאת ואני אוסיף לתוך התערובת כדי להוסיף שזה תהיה גבינה עם פרוביוטיקה. אוקיי? הנה, עכשיו זה מתחיל להתחמם ויותר קשה להרבב את זה. זה גם השימורי בירה וגם למעשה הקורנפלור שגורם לו להיות גבישי. אני תכף אקרב את זה אליכם. בסך הכל שתי דקות. הגבינה הפכה להיות ממש כמו סוג של בצק. אתם זוכרים שזה היה ממש נוזלי? החימום עשה לה את זה, זה כעת ממש מרקם אחר. אוקיי? יש לזה ריח נפלא. אוקיי, יופי. כעת מה שאני רוצה, אם אני רוצה להוסיף לזה עשבי טיבול, כמו למשל קצת פטרוזיליה יבשה, או קצח, או שמיר, בואו נגוון, אפשר לגוון עם כל אלה. כמובן, זה יעשה את הגבינה בצבע אחר. ממש גבינה עשירה, אפשר גם כמובן עגבניות מיובשות, כיד הדמיון הטובה לכם. כאן יש לי את הפטרוזיליה. תמיד כדאי, כאשר אנחנו מתעסקים עם כל הדברים האלה, להתבונן, לראות שאין כאן אורחים, כי הם עלולים להטליע. אני שמתי את זה פה, ואני מסתכלת שאין תזוזה, למרות שאני משתמשת בזה באופן קבוע, תתפלאו שיכולים להיות הפתעות לא נעימות. אז יש לי כאן את הפטרוזיליה, אני אוסיף כאן גם את השמיר, אני אבש גם כפית, זה נקי, אפשר להשתמש בו, זה ייתן טעם נפלא לגבינה שלנו. אני אוסיף כאן גם את הקצח. הוא נותן, אם אתם מכירים את הפיתות עם הקצח, אפשר להוסיף זאטה, מה שאתם אוהבים, וכמובן שאפשר להשאיר אותו ללא כל תוספות. אני מערבבת, לא כשזה על הגז. עכשיו הגבינה נראית במרקם כזה. אוקיי? היא נפרדה מהדפנות, ואני רוצה להעביר אותה לזכוכית כדי שהיא גם תקבל את הצורה. הגבינה הזאת היא כמובן, היא הופכת להיות בצורה של הכלי. אז אחרי שהגבינה תתגבש בתוך הכלי הזה, אנחנו נוכל להוציא אותה למגש, להפוך ולפרוס אותה לקוביות. אפשר להשאיר אותה בצורה כזאת בתוך הקערה, וכל פעם שרוצים לחתוך ממנה. זהו, זו הגבינה. מה שאני מחכה זה עוד ממש קצת שהתערובת הזאת קצת תתקרר, כי הפרוביוטיקה רגישה לחום. אני אפתח את זה, אני אשפוך את האבקה הלבנה הזאת לתוך הקערה, ואז מה שנשאר לי זה רק להוסיף, לשפוך את זה לתוך הקערת זכוכית. אם אהבתם, תשתפו חברים כדי שגם הם יוכלו להכין גבינה בריאה וליהנות מהמתכון הזה. אני אשמח לשמוע את השיתופים שלכם, וכמובן מי שמכין, אז לשמוע את התגובות שלכם, אם אהבתם, אם עשיתם שינויים, אם שדרגתם. שיהיה לכולם בהנאה ובהצלחה, מדוקטור רינה מרדו.